מישהו רוצה לדעת? בוא תזכיר את זה לי לך. אתה יכול לא, בוא תזכיר, אני נותנת לך. מה אתה רוצה, דק? תן עוד כל, תן עוד כל מה שהוא רוצה. הנה על הבוקי מספיק. יש עוד, יש עוד. תסביר לך דבר על הרקע. נו, לקחת עגות? כן. תחייך! שולי, אולי תעשו את זה. ענק, תשלחי לנו את זה אחר כך. אני גם פה.